וברק איצקוביץ', שהוא יו"ר הוועדה ונציג התאגיד. העבודה שלכם באמת אנשי המקצוע הכי טובים שיש בתחומם, במוזיקה, בעבודה הבימתית. I'm coming very concentrated onto this amazing performance that we're building. We know that there will be many background sounds, and I feel like I'm coming with an agenda of love, and that is all that I'm going to be concentrated in. That's it. בשנה שעברה עדן גולן, הנציגה הישראלית, זכתה להרבה מאוד שנאה. Hope and love and accepting and basically looking for a new day, like believing that a new day will rise. New day will rise, life will go on, everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye. אני לא כותבת יותר שירים על עצמי, אני כותבת רק עלינו, רק בתור אנחנו אחד עכשיו כולנו, וזו הזדמנות גם להגיד שאנחנו מאוד צריכים את כולם שיהיו איתנו. אנחנו אחד מול הרבה מאוד אנשים שלא בהכרח יודעים את הנרטיב האמיתי של מה שקורה פה ומה שקרה פה. אנחנו צריכים את הישראלים בכל העולם, את היהודים בכל העולם, וגם את מי שמבין עניין ורואה את התמונה האמיתית בכל העולם, שיתמכו בנו. אין מקום לאלימות בזירה הזאת. Et même si tu dis adieu, tu ne partiras jamais. Mon dans mon ciel bleu, mes couleurs dans le cri. Moi se souhaite sous un ciel tard, un rayon de ma journée. La seule chanson que mon piano peut jouer. קודם כל, מוזיקה היא כלי לריפוי שלי עוד הרבה לפני. ועכשיו עוד יותר. אני מגיעה לשם בלב הכי פתוח שיש, ואני הכי מקווה בעולם שהשיר הזה באמת יעשה בדיוק את המילים שלו, יעניק תקווה לאנשים וייתן להם את היכולת להסתכל קדימה, גם פה בארץ שלנו וגם כל מי שצריך את זה בחוץ. מים רבים לא יחבו את האהבה ונהרות לא ישטפו. אני חושב שזאת השאלה המסכמת לכולם. אנחנו נזכה השנה באירוויזיון? אינשאללה. בעזרת השם. Take me high, keep my feet close to the ground.